שוואפס 2 שישייה, שוואפס 3 שישייה, שוואפס 4 שישייה, שוואפס 5 שישייה, שוואפס 6 שישייה, שוואפס 7 שישייה, שוואפס 8 שישייה, שוואפס 9 שישייה. הנה על הבוק מיקסר קיוד אחד בצבע לבן, טרנד 900 שקל, אושר רד, אישה אחד, אושר רד, גדול, זה כבד. סאנו ג'ל אורנים אחד, מטליות 40, סאנו רצפז, סאנו לשואף שוטף, קשת מטליות מחוי לליקוי כללי, רצפז בטעם פרחים, מסיר שומנים אחד, מסיר שומנים מטבחים סנט מוריץ, מסיר שומנים 3 סנט מוריץ, זרע מקלחונים דורגול מקלחון, דוחה אבני דוחה אבק.